פרק ו' פסוק ט"ז. שש הנה שני השם ושבע תועבות בלב. לפני כן הוא מנה כאן בפסוקים שבעה דברים שהם הכלים של הרע, וככה מכירים את האיש אבן. כלומר, האדם שעושה רע, יש לרשותו שבעה כלים, כששישה הוא מגדיר כרע, שני השם, ואחד סופר רע, תועבת ליבו. אז מקודם הוא ספר ככה, בכלי הדיבור הולך עקשות פה. אז הוא ספר מקודם את הפה. בכלי המעשה נגד העיניים, הוא אמר בפסוק י' ג' קורץ בעיניו. בכלי התנועה, הוא אמר מקודם, מולל ברגליו. בידיים, מורה באצבעותיו. נגד המחשבה, תהפוכות בליבו. והשביעי היה מדנים ישלח בין אדם לחברו. זה מקודם שישה דברים. עכשיו הוא סופר אותם שוב, אבל עכשיו הוא כבר נתן להם הגדרה, ששת הדברים הם סנויים, שש שינה שני השם. אבל שבע, השביעית, זה עוד יותר, תואבות, תואבת נפשו של הקדוש ברוך הוא. כמו ששת הדברים הראשונים הם בגדר שנאה. השביעי חמור יותר, הוא, מה זה שביעי? אומר הגר"א, שש שינה שני השם ושבע תואבת נפשו, כמו שבקדושה אין שש ושביעית הינה הנפש, כן הוא כאן, שש שינה שני השם, ושביעית היא תועבת הנפש. זה לעומת זה עשה אותם האלוקים, לכאן ולכאן. אז כמו שבקדושה יש שש, והשביעי זה תמיד הפנימיות כידוע, זה הנפש, גם בתומה, קוראים לזה אדם של תומה, נפש של תומה, יש אותו דבר. כמו שאתם זוכרים, קרא לזה אדם בליעל. יש שישה דברים בחיצוניות של הרע, והשביעית זה כמו הנפש של הרע. והוא סופר אותם כאן שוב שנית. עיניים רמות, לשון שקר, וידיים שפחות דם נקי, לב חורש מחשבות אבן, רגליים מערות לרוץ לרע, יפיח כזבים את שקר, ומשלח מדנים בין אחים. כלומר, השביעית, המידה השביעית השלילית, שהיא החמורה יותר מכולם, היא משלח מדנים בין אחים. מי שהולך לסכסך בין שני אחים, בין שני חברים, מה שנקרא מחרחר ריב, זה הדבר הכי גרוע מה שיש. זה הנפש של התומה. עכשיו הוא יפרט אותם. עיניים רמות, היא הגאווה. וחושב כאן, מסביר הגר"א, כל השיעור קומה של הרשע. עכשיו הוא מתאר לנו את הפרופיל של הנפש של הטומאה, מאיפה היא מתחילה. עיניים רמות, העיניים מסמלות את הגאווה. לכן כמו שאמר הרמב"ן באיגרת הידועה שלו, שמי שיש לו גאווה רואים את זה בעיניים שלו. ועד היום, גם בז'רגון העולמי, בשפה, אומרים נעץ בו את עיניו, כדומה, של שררה, של גאווה. ומי שיש לו עין בוחנת, הוא יכול לראות מרחוק. רואים בן אדם בעיניים שלו, שיש לו גאווה. זה מה שהוא אומר כאן. היא הגאווה וחושב כאן כל שהוא קומה של הרשע.
השני, יורדים מהראש ומתחילים, אחרי העיניים לשון שקר, ובדיבור. גם הפה שלו משרת אותו. את מי? את התמה, את הרוח של התומה. יורדים קצת יותר נמוך, וידיים שפחות דם נקי, ובמעשה. גם הידיים שלו עושות פשע ורשע, שפחות דם של אנשים חפים מפשע. ושיהיה ברור, שפחות דם זה לאו דווקא אותו רוצח, הולך עם אקדח או עם סכין. הלא כבר לבדונו חז"ל. המלבים בני חברו ברבים, זה שופר דמים וחמור מרוצח, כמו שאמרו חז"ל. זאת אומרת, שרוצח זה לא דווקא בידיים. מה שכתוב כאן, בידיים שפחות דם נקי, זה יכול להיות בהרבה צורות. כמו שאומר הפסוק, כי באפם הרגו איש, וחתם איתו. וכבר פירש הקדוש, החפץ חיים זכרונו לברכה. כתוב, החיים והמוות ביד הלשון. שאל החפץ חיים, מה זה ביד הלשון? בלשון. רק אמר החפץ חיים, עמוק עמוק מות, זה ביד. לפעמים שואלים אותך, מה דעתך על האוצל? עם היד גמרת אותו. לא צריך לדבר. היד יכולה לשמש גם את התפקיד. יש כל מיני תנועות שאומרות יותר ממילים. חיים ומוות ביד הלשון. זה גם כאן. ידיים שפחות דם נקי. לפעמים עושים על מישהו איזו תנועה כזאת, זה כבר גמר אותו, חבל על הזמן. לא צריך יותר לדבר. ידיים. יש אנשים שעובדת להם בכלל אינסטינקטיבי. והכי טוב שזה ניתן להכחשה, לא, מה פתאום, אני סתם, אני ככה, אבל לא התכוונתי ולא אמרתי, רק זה. דם נקי. לפעמים בן אדם תנועה אחת, בו יצרו לו סטיגמה מסוימת, ואחרי זה שום דבר לא יעזור לו להתקרצף מזה, משפחתי לא ירדו לו את זה. יש לנו סטיגמה. אז יש לנו כאן מחשבה, דיבור ומעשה. בשלושת הדברים הראשונים שפורטו בפסוק הראשון, עיניים, לשון, ידיים, זה לפי הסדר, מחשבה, דיבור, מעשה. ואז ממשיכים. יורדים קצת יותר נמוך מהידיים, לב חורש מחשבות אבן. הוא מחשבה ודיבור, כי לב חורש מחשבות ובמחשבה. אבן הוא בדיבור כנזכר לאל. הלא ידוע שמקום משכנה של הרוח הוא בלב, כמו שיבר רב חיים מוולוז'ין באריכות. מקום משכנה של הרוח הוא בלב. וכידוע שגם הדיבור הוא כנגד הרוח. רוח ממעלה לה, דיבור. כלומר, שני דברים האלה מתקשרים ללב. וזה מה שכתוב בפסוק, לב חורש מחשבות. אבן מתקשר לדיבור. כי לפני כן היה כתוב בפסוק, ודבר אבן. ואז יורדים קצת יותר נמוך, רגליים ממהרות לרוץ לרע, ובמעשה גם החלק השני כולל שלוש נקודות מפתח, מחשבה, דיבור, שניהם באים מהלב, ומעשה. יפיח כזבים את שקר, כזב הוא מבטיח ואינו מקיים, הוא מלשון אשר לא יחזבו ממיו. ודי, אומרים בעברית, נחל אכזב. יש לנו שלוש דרגות, נהר זה מקום רחב עם הרבה מים, נחל זה מקום צער עם קצת מים, נחל אכזב
ני, בערבית ואדי, זה דבר שיש לו תוואי, אבל הוא ניזון רק עם שיטפונות, או איזו התפרצות לפעמים של נדירה של מעיין וכדומה. בדרך כלל הוואדי יבש. דהיינו, לפעמים אתה רואה מים, לפעמים לא. אתה לא יכול לדעת מה יהיה מחר. זה נקרא מבטיח ולא מקיים. יש בן אדם שמבטיח ולא מקיים. עכשיו כבר בייר הרבה פעמים שאי אפשר לסמוך עליו. הוא מלשון אשר לא חזוריו, הוא דומה לעד שקר, שם מדבריו כלום ממש, הוא מוציא ממון מחברו שלו כדין. ואמר יפיח כזווים, כלומר שאינם אלה דברי רוח הם בהם ממש. יש אנשים שמוליכים שולל, נעשה עסק, נמכור, נקנה, תעבור, תיקח, חנית, ניסע, תערם, ואתה שומע ממנו דברים, ערים וגבעות, בביטחון עצמי שאין שני לו, ואתה, מה אני אגיד לך, מוכן לאמר עליו הרבה, אני מכיר לצערי אנשים, לא אחד ולא שניים, שככה קנו אותם, והם השקיעו כספים, ולא סתם השקיעו, שברו חסכונות ופקדונות ותוכניות, ולא סתם לקחו. לקחו הלוואות, או מה תשמע, וזה עסק, ותוך שנה תהיה עשיר. ויותר גרוע, אני מכיר אנשים שמכרו את הבית שלהם. מכרו את הדירה, עברו לדירה שכורה. כי הוא אומר, תמכור, תשקיע 200 אלף, תדעי מה יהיה עוד שנה, תדעי... מייצא להם בסוף מפח נפש, מוטטו אותם לגמרי, זה מה שהוא אומר כאן. מוציא ממון מחברו שלא כדין, איך? יפיח, פו, פו, יפיח, כזבים. לכן אומר יפיח מלשון מפוח, אתם יודעים מה זה מפוח, אבל מוכנה עושה רוח. אולי מכאן התפתח הביטוי בעברית עושה רוח. כלום, כזבים, שאינם על עברי רוח ואין בהם ממש. והבעיה שאתה משוכנע שיהיה מים, אתה רואה אפיק. אתה עומד על הר, רואה אפיק, או כאן יש ואדי, יהיה מים, אתה רואה, אין כלום. אבל שנה שעברה היה מים, שנה שעברה, שנה אין. על לפני שבוע היה מים, יש שיטפונה היה מים, זה כבר אין כלום. אילוזיה. למה זה דומה לעת שקר? למה זה דומה לעת שקר? עד שקר מדבר לאיזו מציאות, הוא מעיד בבית המשפט, היה ובא וראה וקנה ומכר הכל בו. דמיונות, דמיונות, לא היה, לא ראה, לא מכר, לא קום, מה? הוא משלח מדנים בין אחים, ישבית, אשרית אוהבת הנפש. כמו שנאמר, וגאלה נפשי אתכם. וכמו שנאמר, והוא אחד ומי ישיבנו. כלומר, כאשר ישראל באחדות, אז השכינה שורה ביניהם. אבל כאשר מדנים בין אחים, אז וגאלה נפשי אתכם. חז"ל אמרו עד כדי כך, דורו של אחאב בימי הבית הראשון, שהייתה תקופה של צי, צי של עבודה זרה. צי. אחאב ואיזבל עקרו כל אמונה מן השורש. עד כדי כך שרצו גם לחסל את אליהו הנביא, כמו שאתם זוכרים. אחאב קרא לאליהו הנביא אחר ישראל. ולמרות זאת אומרת הגמרא, בכל המלחמות הם הלכו וניצחו. אלא הייתה ביניהם אחדות. אפילו שהיו רשעים בין אדם למקום, אבל הייתה ביניהם אחווה ורעות, אחדות, אז הקדוש ברוך הוא שמר להם את זה לחסד וניצחו במלחמות. זה משהו בכלל. אבל כשמדנים בין אחים, כשמסוכסכים אחד עם השני, משמיצים אחד את השני, רבים אחד עם השני, חותרים אחד תחת השני, אז גם הקדוש ברוך הוא כבר שונא אותם, זה תואבה.
וכאן בפירוש המלבים, הפסוק הזה, הוא בונה את המקבילה. יש לנו כאן שתי יחידות. היחידה עכשיו והיחידה הקודמת. ששתיהם עוסקות למעשה באותו דבר. אז הוא מראה. אז הוא מראה לנו למעשה המלבים, הוא מראה לנו למעשה המלבים איך החלק השני בדיוק מקביל לחלק הראשון. ששנה השישה הדברים הראשונים שחשב שני השם. השבע הוא מדנים ישלח שיש שביעית. איתו אהבת נפשו שיגרוע מכולם, כי משחית את הקיבוץ בכלל. כלומר, כמו שלהבדיל בגוף של בן אדם, יש מחלה נקודתית, בלב, בכבד, בכאן, בשם, בעין, נקודתית. יש מחלה שהיא בכל הגוף. היא לא נקודתית. שישה דברים הוא מונה, זה מחלות נקודתיות. אבל החלק האחרון, של מדנים ישלח, זה תואבת נפשו, זה הורס את כל העם. אם מתחילים לחיות בצורה כזאת, זה הרס מן השורש. וזה למעשה מה שידוע לכולכם, שאמרו חז"ל, שלא חרב בית המקדש השני, אלא על שנאת חינם. ומתוך זה שלא לבנה על ימינו, כתוב בכל המפרשים, סימן שעד היום השטן מרקד בינינו. זה השנאת חינם. מדנים בין אחים משלח, ללכת ולסכסך בין גורמים שונים, זה משחית את הקיבוץ בכלל, כמו שאומר כאן המלבים. עכשיו נראה את המקבילה. עיניים רמות, חשבם שנית בפרטות לרע יותר, נגד קורץ בעיניו. ביחידה הראשונה אמרנו קורץ בעיניו, עכשיו זה עיניים רמות. שהוא הגאווה שהתגאה נגד האמונה. גאווה היא מתחילה בין אדם לחברו, והיא כמובן גם בין אדם למקום, כי הגאווה איננה יודעת גבולות. כשבן אדם מתגאה, מה כתוב בתורה, אתם זוכרים? ורם לבבך, ושכחת את השם אלוקיך, מוציאך ממצרים. אנחנו חושבים שגאווה מסתיימת בין אדם לחברו, אבל טעות גדולה היא. שום מידה איננה יודעת גבולות, אם נותנים לה לצמוח, הוא נגד האמונה. התורה כתוב, ורם לבבך, שכחת את השם אלוקיך. כלומר, יסוד הכפירה, איפה הוא? חושבים שיסוד הכפירה הוא פילוסופיה, מדע, לא. יסוד הכפירה זה גאווה. וזה כמו שהתחיל אצל אדם הראשון ואצל חווה ואצל כל אחד. גאווה. ורם לבבך, ושכחת השם אלוקיך. ויסוד האמונה זה ענווה. ולכן אבי המאמינים, אברהם אבינו, גדולתו הייתה בענווה, ככתוב, ואנוכי עפר ואפר. אז שימו לב טוב. לא בגלל שהוא היה מאמין והוא נהיה ענב, בדיוק הפוך. בגלל שהוא היה ענב, הוא נהיה מאמין. וגדול כל הדורות כולם, כמו שקורא לו הרמב״ם, מבחר המין האנושי, משה רבינו, היה גדול הענבה. לא בגלל שהוא עלה לשמיים, הוא נהיה ענב. למרות שהוא עלה לשמיים, הוא נשאר ענב. כלומר, הענבה היא זה שהביא אותו לדרגות הזה. ולהבדיל, אם זה לא עכשיו הזמן, אבל בדקתי וחיפשתי, גם כל האנשים שגילו את התגליות הגדולות האמיתיות במדע, הם כותבים על עצמם וידוע וראו, הם נכונו בענווה, כמו זה ענווה אינטלקטואלית. אם זה ניוטון, אם זה איינשטיין, אם זה אחרים.
הדבר הראשון שצריך באדם כדי שייתן לו תגליות מדעיות זה ענווה. ואתם יודעים למה? אומר לכם. כי א' של החסימה לראייה חדשה שהיא אם התגלית המדעית, זה להשתחרר מדעות קדומות. להשתחרר מדעות קדומות. להשתחרר מדעות קדומות זה אומר מה שחשבתי עד עכשיו זה שטויות. יכול להיות אחרת לגמרי. אבל מי שראה שאדם חושב ברמה פילוסופית, מה שאני יודע ומה שחשבתי ומה שכולם אומרים, זה אמת, הוא לעולם לא יגלה שום תגלית מדעית. כי כל תגלית מדעית היא מהפכנית מיסודה, היא כופרת בעיקר, עיקר פירושו מה שחשבו עד היום. וכתב אחד מאבות החשיבה הפילוסופית הזאת, קון, שכל תגלית חייבת ליצור, הוא קרא לזה מילה חדשה, פרדיגמה. כלומר, יסוד של נתונים חדשים, ביטויים חדשים, פירמידה חדשה לגמרי. ולכן, כל גדולי אנשי המדע לא יכלו לקבל שום תיאוריה חדשה. רק בדור המדבר, אחרי שמתו הסקנים, קמה התיאוריה. כי הם לא יכולים להשתמש, מה באת, אתה מציא דברים חדשים? אחד וכל מי שהכיר אותו אמר באמת שאיינשטיין היה באדם מאוד ענף ממש לכולם קדומה זאת התבטלות ניוטון אני לא יודע באדם לחברו אבל אני יודע באדם למקום הוא כולו מלא התבטלות תהומית הוא כותב את זה וחווה את זה והכל זהו זה ענווה מביאה לאמונה. גאווה. לכן כתוב שנאת השם כל גבל לב. אמרו חז"ל כל המתגאה דוחק רגלי שכינה. כל המתגאה אומרים חז"ל אומר הקדוש ברוך הוא אין אני והוא יכולים לגור ביחד. זה מה שהוא אומר כאן. עיניים רמות גאווה שהתגאה נגד האמונה. ברור שזה גם ייתן להשלכות לאנשים. אם באדם יתגאה לאלוקים, אז הוא לא יתגאה על אשתו, על חבר שלו, על הזה שלו, על הכאן, על הכבדה. קל וחומר, ואין לו שקל וחומר. אבל השורש אחד. לכן בכל תחום שהוא, מתורה אין מה לדבר. כי מי שלא נמצא אותו אלוקים, איך הוא יכול לגלות חידושי תורה? איך הוא יכול לגדול בתורה? הוא יכול לדעת בעל פה דברים. אני הכרתי בן אדם אחד, שקור בנעוריו, הוא היה גאון הגאונים ועילוי האלוהים. וניבו לו גדולות, אבל בסוף הוא היה, אל תשאלו בה, עד הראש שלו התעקם לחלוטין, כי הוא היה מלא גאווה בצורה מדהימה. כל המציאות שלו הייתה גאווה וגסות רוח. אז כל התורה שלו נהפכה לבדיוק הפוך. בדיוק הפוך, אתה מחריד לראות דברים שהוא כותב, לא נתקשר אחד לשני. הגאווה עושה את זה, כי אם הקדוש ברוך הוא לא איתו, איך הוא יכול לזכות למשהו? תן את השם כל גבל לב. תן את השם כל גבל לב. ענווה. ענווה זה התחלה של תורה. ההתחלה של קרבת השם. עכשיו, זה מה שהוא מתחיל כאן. עיניים רמות. לכן יעקב, שהוא כנגד התורה, רק הידוע שבחינה של יעקב זה תפארת, אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה, יעקב זה תפארת. ויעקב הוא התורה. ייתן אמת ליעקב. ולכן הבחינה של יעקב זה שיא ענווה. לכן הוא נקרא על שם עקב. כתוב ידו חסד ועקב עשיו. מה בגלל שאתה תאום אחד יוצא אחרי השני קוראים לו? אלא כידוע. שיעקב בחינת עקב. עקב זה בחינת ענווה. מה שכתוב בפסוק,
עקב ענווה יראת השם. לכן יעקב, שהוא בכיר שבאבות, ומצד אחד הוא צפל שבאנשים. צפל שבאנשים. וחז"ל ראו את הענווה שלו בשיא גדולתה בוויכוח שלו עם לבן, שחמיו לבן רדף אחריו, וכידוע שרצה להרוג אותו אילולי הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום הלילה והזהיר אותו. והנה יעקב אבינו לא אומר לו כלום, הוא מתנצל, מה דלקת, מה חטאי, מה פשעי. הוא לא פותח לו את כל הקלפים. רמאי, נוכל, גנבת את אשתי, רימית אותי במשכורות. הוא לא, בכלל, אומרים חז"ל, איך זה? והאדם הוא רודף אחריו, רוצה לגנוב לו את הכל, להרוג אותו, מה יעשה באדם רגיל? הוא מאשים אותו, למה גנבת את ליבי, וגנבת וברחת באמצע הלילה, בלי יודע לי, הוא מוקיע אותו, תוקף אותו, הוא שותק לגמרי. מתנצל בקושי כמה מילים, איך זה? ואדם מצב כזה, היה פותח את הפה ועושה לו כתב אישום חריף. חז"ל אומרים, זה מענווה של יעקב. מענווה. ראיתי אתמול מעשה יחד מגדולי תקיפי הדעת, גדולי תקיפי הדעת. הוא היה תקופה מסוימת משגיח של ישיבת חברון. הוא נפטר בשנת 36. תרצו. קראו לו רב לייב חסמן. חסמן. היה גאון גדול בתורה, לפני כן היה ראש ישיבה גדולה, גאון במוסר, גדולי תלמידי כלם. הוא היה מאוד מאוד תקיף. ממש. כולם חרדו ממנו. היה מאוד סמכותי. שם צופר, סיפרו תלמידים חוויות, שפעם תלמיד אחד ליווה אותו, והוא כנראה היה חצוף לא קטן, אז הוא שאל אותו בדרך, אומרים שהמשגיח, הוא המשגיח שבת חברון, למד 12 שנה בכלם, למה לא רואים את זה עליך בכלל? משתק. הלכו עד שהגיע לישיבה. אז הוא אמר לו, שאלת אותי מקודם שאלה, נכון? אז בוא אני אגיד לך תשובה. ראית ששתקתי כל הדרך? את זה קיבלתי בכלם. יעקב, הוא חז"ל, מה שלבוא הוא שותק. זה היסוד של התורה, נבוא. וההפך, נמצאנו למדים כלל גדול, תדעו לכם, שבן אדם שהוא כופר באלוקים זה בא מגאווה. זה מה שהקדים לנו רבנו חיים ויטל. מי שיש לו מידות טובות, בנקה לקיים כל התורה כולה. וממילא גם כאן, בן אדם שיש לו חסימות בלימוד, בתורה, סימן שיש לו גאווה. מה אני אגיד לכם? למה? כי יש חוק בטבע, שכל דבר זורם ממקום גבוה למקום נמוך. לכלל הזה יוצא מהכלל. והתורה לא נמשלה למים, אז היא זורמת רק למקומות נמוכים. כמו שאומר הפסוק, אמרו חז"ל, את דקה שפל רוח אשכון. את דקה שפל רוח. ולכן אומרים חז"ל, תחילת דינו של אדם שהוא בא לעולם הבא, המלכת חברך עליך בדרך ארץ. מה זה? עשית את החבר שלך למלך?
אחד מגדולי גדולי התנאים, רבי יוסי, שכולם חרדו ממנו, רבי יוסי, הגמרא אומרת עליו דברים נוראים, העפיל על כולם, אמרת הגמרא, אמר רבי יוסי, מעולם לא עברתי על דברי חבריי, אמרו לי קום קם, צ'ף צ'ף, לא, רובוט, לא. יודע אני שני כהן, ואם חבריי אמרו לי תעלה לדוכן, אני אוכן, לא נתווכח, לא רגע, סליחה, אבל אני לא כהן, יש אנשים שאומרים להם משהו, עוד לא היה פעם שלא אמרתי לו משהו, והמילה הראשונה שעונה לי זה אבל. אבל זה, אבל ככה. אין מה להעיר לו. יש לו אבל. מה שתגיד לו, הוא כבר יודע שזה לא נכון מה שאתה אומר לו, אבל. אבל ככה, אבל ככה, אבל ככה. רב יוסי אמרו לו, תעלה לדוכן, הוא לא אמר אבל אני לא כהן. נוריד את הנעליים ועלה. אז התורה זרמה אליו. את דקר שפל רוח, המקבל. המקבל. זה הבחינה של יעקב. נקו עקב. אין כוונה. העיכוב של בן אדם לקבל אמונה זה גאווה. מה פתאום אני אקבל על האלוקים? אני אלוקים בעצמי, אני אלוהים, אני אלוהים. זה היה החטא של חווה. הנחש אמר למקום שאתה יהיה לך אלוקים, את תהיה אלוהים בעצמו. תוכלים בשדה, אתם זוכרים את רשי. את תוכלים בשדה, את תהיה אלוהים בעצמו. אמרה לו, זה רעיון טוב דווקא, נראה לי. אמרו חזל, איימן די יאיר, אפילו אין שביתה לא מתקבל. המעכב הגדול של שלום בית לאנשים, זה רק גאווה. גאווה. מי שגאווה, אפילו אם אשתו לא מסתדר, אפילו אם הבעל לא מסתדר. וזה כתוב בספרים, שהחצל הראשון של האדם, זה מושגים רוחניים גבוהים, זה נקרא אני אמלוך. שכל בן אדם רוצה להיות מלך. מאיפה זה? מצל המלוקים. אז אם הבעל רוצה להיות מלך, ואישה רוצה להיות מלך, אז ברור שיש מלחמת 7 שנים, מלחמת 30 שנה, מלחמת 5, מושגים בהיסטוריה, של מלחמות ארוכות מועד. אבל אם יש לבן אדם ענווה, מה אכפת לי השני, את רוצה תהיה את המלכה, אתה רוצה תהיה את המלך, אתה רוצה תהיה את ה... אתה רוצה אני אלה לדוכן, יעלה, נזוז, נזוז. כל החינוך שלנו זה הפך החינוך של הרחוב. אתמול היה בן אדם אחד כאן. הוא מדבר לי, מדבר לי, כולו עטוף צער, רק הוא מספר לי, ככה, פה לא למדת את הספר לי, זה יפיקות. הוא היה בכותל, ומישהו יוחד כזה גדול, גבוה, בא נתן לו כזאת מכה לכתיב, חזקה, זה אותו. אחרי שהוא היה בהלם. הוא הלך. אתה לומר לך משהו, הוא הלך. הוא תושץ 2-3 דקות, רץ אלה, הוא התחיל להכניס לו אגרופים, על הדקות. להחזיר לו. והתפתחה תגרה, ונו, נו. אמרתי לו, מה יצא לך עכשיו? קיבלת עוד קצת מכות. נאמר, עוד מכחי. וזה שנתת לו, תשאת את המכה שקיבלת לפני כן? לא, למה אכבדת? הוא אמר, הוא יוריד לי מכה. אמרתי לו, בוא, אני אסביר לך מה היה. ראה, אתה לא עשית לו כלום. הוא לא אמר לך כלום. אני אגיד לך מה היה. אני קרא לי בעצמי, אז אני יודע. הוא לא פעם אחת, אני זוכר שלוש. ראיתי מישהו, ממש שתי טיפות מים, כמו חבר שלי, משהו, לא ראית בזמן. באתי לו, קרקבה, תומסף את הראש, אני אמר, סליחה, אני מכיר אותך, אמרתי לו, לא, סליחה, החלפתי אותך עם מישהו. זה הכל. הוא, אני ראה, חשב שאתה מכיר שלו, ראה אותך מאחורה. אתה לך איזה מכה, הסתובבת, הוא ראה, אתה לא שאלת אותו כלום. זה הלך, זה הכל. הרי אין סיבה לבן אדם לגשת לשיטת לו מכה על הכתף דווקא. כשרוצים להתקיף בן אדם, יש מקומות יותר אסטרטגיים להכניס לו את האגרוף. יש כל מיני נקודות מפתח בגוף.
לשם העמקה הראשונה היא גם האחרונה. יש מקומות. וזה הכל, אתה אחת שאתה עולה, אתה שאומר, למה נתתי לי מכה? מה קרה? אני חבר שלך, מה היה? אתה אומר לך, מה אתה שרץ, אתה הרבה שאתה לא מכות בבית, אתה אומר לך, מה אתה שוגע? מה, אני אשתוק? מה, אני אשתוק? זהו. זה הגאווה הטיפשית של הבן אדם. זה הגאווה האינסטינקטיבית החייתית. החייתית. החיה שיתנה לביתה אשר היא קופצת. זה אינסטינקט הגנה הטבעי. והכל מאיפה הוא בא מגאווה? מה, אני אשתוק? תראה, לא שתקת, אז החזרת, אז המכה, בוא נניח נקודת המבט שלך, המכה שלך יצאה עכשיו? אני קורא לך אחד, יש לך חמש. מה? אז החזרת, אז מה אם החזרת? זה שטויות. נגד מה שהוא אמר מקודם, הולך הקשות פה, מוסיף כאן לשון שקר. שלשון מורה תמיד על הבינה, שמנגד חוכמה וראיות של הבינה, ובקשים מתאים נגד מורה בצבעותיו, אומר אדם שפחות דם נקי. לב נגד חורש רע, אומר לב חורש מחשבות העבד. נגד מולל ברגליו, אמר רגליים מערות לרוץ לך. נגד תהפוכות בליבו מוסיף, יפיע כזבי אמת שקר. שידבר כזב ומעיד שקרים בענייני האמונה. גם כאן, נחזור, אם כל הזמן דיברנו רק על העניין שבאדם לחברו, מכניס המלבים גם את האלמנט של אמונה. אנשים משקרים ברמה של אמונה, משקרים ברמה לא תאומן. אם מישהו קצת בקיא בתולדות האבולוציה, עד ימינו, הוא יודע שרצופה שקרים ביודעים שזה שאמר אותה ידע שהוא שיקר. ממציאת גולגולות, ממציאת עצמות, ממציאת כל מיני דברים, שהוא לקח עצם ישן אותה, לקח גבס מהרח, הרכב התייח, דברים דוקי, הוא יודע שהוא משקר. למה הוא עשה את זה? לטפח את הכפירה. וזה דבר מדהים. אם היו מוצאים איזה מישהו ששיקר פעם, ממניחי יסודות האמונה, מאברהם ועד ימינו, איזה נביא, איזה מישהו שעשה שקר, השקר הכי קטן, הרמאות הכי קטנה, הזיוף הכי קטן, למען המטרה הנעלית ביותר בעולם של האמונה. עשה פשע הכי קטן, גנב קצת, שיקר קצת, מה היה? הלא היו זוכרים את זה ותולים את זה במסגרת שחורה על כל קיר וקיר. והנה בואו תראו, אבות המדע, אבות הפילוסופיה, ידועים ומוכרים, שיקרו ורימו וטיחו, דברים ידועים. אף אחד לא יצר הכללה וסטיגמה, יגיד מדענים משקרים, פלנתיאולוגים מזייפים, ארכיאולוגים מטייחים, אף אחד לא. אז מישהו עשה פעם, מה זה קשור לעניין? מה זה הסבר הרמה אחד? אז היה איש מדע הרמה, אז היה פילוסוף שקרן, אז מה? אבל אם איזה מישהו, איזה נביא, איזה מישהו, היה משקר בדבר הכי קטן, מרמה מזייף, אבל לא היה נזכר הדבר לדיראון עולם, ותראו, ברוך השם, ולא היה ולא יכול להיות. באדם שזייף ורימה, כחוט השערה. למרות שהיו להם שונאים ואויבים, כל החיים וגם בימינו, שחיפשו אצלהם נקודה מיקרוסקופית, עם טלסקופ, עם כל מה שאתם רוצים. כי התורה זה אמת, ואמת לא יודעת שקר, בשום מקרה, בשום צורה. ונגד השביעית שתאהבת השם אמר שנית, משלח מדנים בין אחים. שזה דבר חמור, חמור מאוד. לכן אמרו חז"ל, שקול לשון הרע כנגד שלוש עבירות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אמרו חז"ל, לשון הרע הוא נגד שלושה אנשים. את זה שאומר, את זה שאומרים עליו, ואת זה שמעביר.
היא יוצרת אש שלא יודעים איפה היא תיגמר. לכן כל כך הזהירו מהדברים האלה, אלא בדיוק הפוך. זה הפעם היחידה והמקרה היחיד שמותר לשקר. לצורך דרכי שלום. לצורך דרכי שלום מותר לשקר וחובה לשקר, כמו שאמרו חז"ל על אהרון, איך היה עושה שלום, אדם החבר אומר לזה ככה, זה אוהב אותך, אמר לשני זה אוהב אותך, מטעה, יוצר מצג שווא, אבל סופו אהבה ושלום.